נתונים לנו קודקודים על בן, אנחנו צריכים למצוא את משוואת המעגל שאלכסון AC הוא הקוטר. כמובן שאין טעם לסרטט את המלבן הזה במערכת צירים, סתם בזבוז זמן לא יעזור לכם בכלום. בואו נראה מה השלבים כדי לפתור את סעיף א'. כדי למצוא משוואת מעגל, בואו נרשום את משוואת המעגל הכללי. זה x מינוס a בריבוע, ועוד y מינוס b בריבוע, שווה 4 בריבוע. כאשר a ו-b זה מרכז המעגל, ו-r זה הרדיוס. אז בעצם אנחנו צריכים למצוא את מרכז המעגל, ולמצוא את הרדיוס. אומרים לנו ש-AC זה הקוטר, כלומר קוטר זה שווה שתי רדיוסים. נמצא את הקוטר, נחלק ב-2, נמצא את הרדיוס. אז בואו נרשום קודם כל, באלף, שלב ראשון, נמצא או את אורך AC, נחלק ב-2 וזה יהיה שווה לרדיוס. בשלב שני, אנחנו צריכים למצוא את מרכז המעגל. מרכז המעגל זה אמצע הקוטר. נמצא את נקודת אמצע AC. נתחיל למצוא את AC, את האורך. מצאנו שהאורך של AC, הצבתי בנוסחת מרחק קטע, שורש 125, כלומר R שווה הקוטר חלקי 2, שורש 125 לחלק ל-2. עכשיו נמצא את מרכז המעגל, כלומר אמצע הקוטר. עכשיו אנחנו יכולים לרשום את נוסחת המעגל. העליתי את 4 ריבוע, קיבלתי 31.25. זה סעיף א'. בסעיף ב' אנחנו צריכים להראות שהמעגל עובר דרך הקודקודים B ו-D. כלומר, אנחנו צריכים לקחת את ה-X של B ואת ה-Y של B, להציב את זה במקום ה-X וה-Y של המעגל, ואם באמת תתקיים המשוואה הזאת, ואכן התוצאה תצא 31.25, סימן שהנקודות האלה נמצאות על המעגל. אם לא, אז לא. בוא נציב. נתחיל קודם כל עם B. אז ב-B אנחנו רואים שאכן אם אנחנו מציבים את ה-X של B ואת ה-Y של B, אכן המשוואה מתקיימת, כלומר הנקודה נמצאת על המעגל. בואו נוודא אותו דבר לגבי D. אוקיי, גם פה המשוואה מתקיימת, לכן המעגל עובר גם ב-B וגם ב-D. ועד כאן שאלה זאת.